טוב, אז בואו ניגש ישר לעניין. אנחנו הולכים להסתכל על אחד הניסויים האקולוגיים, אני חושב, הכי שאפתניים שנעשו אי פעם, ולשאול שאלה שהיא גם פשוטה וגם סופר חשובה, האם מדינה שלמה יכולה, פשוטו כמשמעו, לקרר את הערים שלה רק על ידי שתילת עצים? וזו בעצם השאלה הגדולה שאנחנו מנסים לפצח כאן. אתם יודעים, בעידן שבו גלי חום קיצוניים הפכו לדבר שבשגרה, הרעיון הזה הוא נשמע כמעט טוב מדי, נכון? פשוט מדי. אבל השאלה היא, האם זה באמת יכול לעבוד, ועוד בקנה מידה של מדינה ענקית? אוקיי, אז לפני שנצלול לפתרון הסיני, בואו נדבר רגע על הבעיה. וזו בעיה בואו נודה על האמת, כל עיר גדולה בעולם, אבל כל עיר מרגישה אותה על בשרה. אנחנו מדברים על התופעה הזאת שנקראת אי חום עירוני. רובנו מכירים את זה, נכון? כל הבטון והאספלט האלה פשוט סופגים חום כמו ספוג, והופכים את הערים שלנו למלכודות חום, תנורים של ממש. וזה חשוב להבין, הסכנה פה היא לא רק שאנחנו מזיעים יותר, ממש לא. זה איום אמיתי, גם על הבריאות שלנו וגם, כן, על הכלכלה. אז על רקע הבעיה הזאת נכנסת לתמונה סין, ומה שהיא עשתה זה להתחיל לפני כמעט 20 שנה ניסוי ענק. עכשיו, נקודה סופר חשובה. זה ממש לא סתם עוד קמפיין של בואו נשתול כמה עצים. ממש לא. התוכנית הזאת, שנקראת מדיניות ערי היער הלאומית, היא מערכת שלמה, ממש תפיסת עולם. המטרה היא לא רק לצבוע את העיר בירוק, אלא ממש לחשוב מחדש על כל המרחב. ליצור רשת אקולוגית שבאמת עובדת, שמחברת את האזורים העירוניים עם הסביבה הכפרית שמסביב. אפשר לראות פה איך כל הדבר הזה התפתח. זה לא קרה ביום אחד. זה התחיל ב-2004 בתור רעיון, בתור יוזמה. ועם השנים זה פשוט גדל והפך למערכת ממשלתית מסודרת, עם יעדים, עם מדדים ברורים, עם פיקוח. והעובדה שמאות, אבל מאות ערים הצטרפו לזה, זה מראה כמה סין לקחה את הפרויקט הזה ברצינות. טוב, אז זה מביא אותנו לשאלת השאלות, נכון? לשאלת $1,000,000. אחרי כל המאמץ האדיר הזה, כל ההשקעה, האם זה עבד? בסופו של דבר, האם הערים האלה באמת הפכו לקרירות יותר? אוקיי, אז כאן זה נהיה ממש מעניין, כי החוקרים לקחו דאטה, המון דאטה, ממאות ערים על פני 2 עשורים. כל זה כדי לענות בדיוק על השאלה הזאת. והתשובה? טוב, התשובה היא די מדהימה, חייבים להגיד. והנה המספר. השורה התחתונה, מינוס 2.996. במילים אחרות, כמעט 3 ימים של חום קיצוני פחות, כל שנה. בערים שהשתתפו בתוכנית, אנחנו מדברים על 3 ימים פחות עם טמפרטורות מסוכנות, מעל 35 מעלות. עכשיו, זה אולי לא נשמע כמו מספר ענק, אבל תחשבו על זה. בהקשר של גל חום קטלני, ההבדל הזה, הוא יכול להיות ההבדל בין חיים ומוות. אבל רגע, איך יודעים שזה לא סתם צירוף מקרים? ובכן, הגרף הזה הוא בעצם האקדח המעשן של כל הסיפור. שימו לב לכאן המקווקו באמצע, זה הרגע שהמדיניות התחילה. לפניו המגמות היו די דומות, אבל תראו מה קורה מיד אחרי, יש צלילה ברורה, מובהקת, במספר ימי החום בערים שהשתתפו בתוכנית. זו ההוכחה הסטטיסטית הכי חזקה שיש לנו לכך שהמדיניות, ורק היא זו שיצרה את ההבדל. וזה לא הכל. כדי להיות בטוחים ב-100%, החוקרים ממש התעללו בנתונים. הם הריצו כל מבחן אפשרי כדי לנסות להפריך את הממצאים. הם בדקו מה קורה אם משנים את שנת ההתחלה, ישבו רק בין ערים שהיו כמעט תאומות מלכתחילה. לא משנה מה הם ניסו, התוצאה חזרה על עצמה שוב ושוב. כן, זה אמיתי, המדיניות עובדת. אבל, וכאן יש אבל גדול. הסיפור הוא לא כזה פשוט של תשתלו עצים והכל יהיה בסדר. ממש לא. מתברר שההצלעה של כל הסיפור הזה תלויה מאוד, אבל מאוד, בהקשר. זה לא איזה פתרון קסם שעובד באותה צורה בכל מקום. אז איפה זה עובד הכי טוב? מסתבר שיש כמה גורמים מרכזיים. קודם כל, בערים שכבר היה להן בסיס ירוק טוב, התוספת החדשה נתנה בוסט הרבה יותר משמעותי. דבר שני, וזה ממש מעניין, בערים שהיו הכי חמות מלכתחילה, האפקט היה הכי חזק. במילים אחרות, התרופה עובדת הכי טוב איפה שהמחלה הכי קשה. והכי חשוב, זה לא רק כמה עצים שתלו, אלא מה האיכות שלהם. האיכות של השטחים הירוקים הייתה פקטור מכריע. והנה עוד נקודה ממש מדהימה שאפשר לראות כאן, תראו את ההבדל. בערים שהן לא תעשייתיות, האפקט היה פשוט פי 2 יותר חזק. פי 2. זה בעצם די הגיוני כשחושבים על זה. בעיר תעשייתית ותיקה, יש כל כך הרבה בטון, כל כך הרבה זיהום היסטורי, שקשה מאוד לעצים לבדם להזיז את המחט באופן דרמטי. אז מה אנחנו לומדים מכל זה? מה השורה התחתונה? כי בסופו של דבר, הסיפור הזה הוא לא רק על סין. הוא מציע ממש מפת דרכים, סוג של מתכון, שערים בכל העולם יכולות לאמץ. אז הנה המתכון בכמה צעדים פשוטים. קודם כל, איכות לפני כמות. זה לא מספיק רק לזרוק עצים בשטח, צריך לוודא שהשטחים הירוקים האלה באמת מתפקדים אקולוגית. דבר שני, צריך למקד את הכסף והמאמץ איפה שזה הכי כואב, בערים הכי חמות.
שם כל שקל וכל עץ נותנים את התמורה הכי גדולה. כמובן, שום דבר מזה לא יקרה בלי ממשל מקומי חזק שיודע להוציא תוכניות כאלה לפועל. ולבסוף, חשוב לזכור, עצים זה נהדר, אבל זה חלק מפאזל. צריך לשלב את זה עם פתרונות נוספים, כמו גגות לבנים או מקורות מים. וזו הנקודה שבה נסיים, עם שאלה פתוחה. כי הניסוי הסיני הראה לנו שזה אפשרי. אפשר לקחת מדינה שלמה ולקרר את הערים שלה בקנה מידה שקשה לדמיין. אז השאלה היא לא אם זה אפשרי, אלא אם לשאר העולם יש את הרצון, את הנחישות הפוליטית לעשות את אותו הדבר. האם נצליח לאמץ את המתווה הזה כדי להפוך את הערים של כולנו למקומות שנעים ובריא יותר לחיות בהם?